שלום לכולם, יש כאן שאלה של סטודנטית או סטודנט, האמת אני לא בטוח, שם דואלי כזה, והסתרתי את השם ושאלה מספיק מעניינת אז אני מראה לכם אותה. צהריים טובים, ניסינו לפתור את סעיף 5 בשתי דרכים שונות, הראשונה דרך משוואת הדפקים והשנייה דרך הצבא בנוסחה של VC, בשניהם יצא לנו פתרונות שונים. איזה קטע. אשמח אם תוכל להסביר איזה דרך מומלצת ולמה בכלל יצא לנו תשובות אחרות. תודה מראש על כל העזרה. תמונה אחת השאלה, והשנייה הניסיונות שלנו לפתור. אז הנה בצד ימין זאת השאלה. זאת דרך אגב שאלה ממבחן, מבחן עבר שפעם היה, לא אני כתבתי אותה, אבל שאלה חמודה. והשאלה התרכזה בסעיף 5. כל הסעיפים 1 עד 4 הם נקרא להם בתוך אותה שאלה, שאלה 5 בעצם זאת שאלה נפרדת, ובואו נסתכל אליה, היא מספיק מעניינת. אז המתק כאן היה בהתחלה במצב A, ואז הוא עובר ל-B, ושאלה 5 אומרת ככה, לאחר זמן רב שבו המתק היה במצב B, הרבה זמן, מעבירים את המתק שוב למצב A, אך מסתבר שהסליל התנתק מהמעגל, ויצא ביטוי למתח על הקבל כפונקציה של הזמן. כלומר, בעצם אם אני מנטרל את הסעיפים 1, 2, 3, 4, שהם לא קשורים למה שנשאל פה כרגע, דרך אגב, זו שאלה מעניינת מתוך השיעורי בית, שכן שווה לכם לפתור, אני חושב שהיא ניתנה גם בשיעורי בית, כן, נראה לי. אם לא, אז היא באחת הבחינות. אז המתג, מתישהו עובר ממצב A למצב B. תשימו לב שזה מקור זרם, ואז המקור זרם הזה מפעיל את המעגל הזה, שהוא כמובן מעגל LC, שהוא מפעיל אותו וצריך למצוא את הזרם בקבל, בדרך כלל מבקשים מתח בקבל, פה הזרם בקבל והמתח על הסליל. אז צריך לשים לב. בסדר, אם שמים לב לפרטים, אז זו שאלה מאוד קלה דרך אגב. אם לא שמים לב, אז מוצאים את הדברים הלא נכונים והולכים קצת לאיבוד, אבל זה ממש מודגש, אז תשימו לב למה שצריך לשים לב. טוב, המתק כאן עובר ל-B. מה זה אומר? שבצד שמאל אין מקורות, ולכן כל התנאי התחלה יהיו אפס. לא יהיה זרם, לא יהיה מתח בשום מקום, כי עבר מספיק זמן. ואז, בשלב מסוים, המתק עובר מ-B ל-A, מחברים את המקור למעגל הזה. אבל מה הסליל מנותק? כלומר, יש לנו מעגל של מקור, קבל נגד, שאלה הכי פשוטה שיש, מקור קבל נגד, ובואו נראה את הפתרונות. אז ניסו פה הסטודנטים לפתור בשני כיוונים. כיוון אחד אמרו, הנה VC שווה ל-1 חלקי C אינטגרל על הזרם, יודעים את הזרם, אז 1 חלקי C, C היה פה רבע, 1 חלקי רבע זה 4, הזרם זה חצי, חצי זה חצי, ו-T זה T, אז יוצא 4 כפול חצי T, 2 T, זה הפתרון אחד. הפתרון השני, הנה חישבנו את tau, R כפול C, יצא פה משהו, ו-VC שווה ל-V אינסוף, כי תנאי התחלה שווה 0, אז V0 לא מעניין, V אינסוף, 1 מינוס T בגובה מינוס T חלקי tau, V0 שווה ל-0, V אינסוף שווה ל-1 ורבע, אם ככה, אז VC שווה ל-1 ורבע כפול זה. אז מה מהתשובות נכונה? מי מנחש? נכון? 1, 2, 3, נו, מה? כמובן שיש פה תשובה אחת נכונה. ניחשתם? יופי. התשובה הנכונה היא הראשונה. זאת התשובה הנכונה. והמספר הוא 2T. למה? התשובה של משוואת הדפקים, straight forward, למה זה לא עובד? מקור השגיאה הוא פה. V אינסוף שווה 1 ורבע. למה ש-V אינסוף יהיה שווה 1 ורבע? זה היה נכון אם החצי הזה הוא היה בעצם מקור מתח, אבל לא מקור זרם. אם זה מקור מתח, מה קורה? הקבל לאט לאט נטען, אני מזכיר, זה שיעור ראשון בקבלים, הקבל לאט לאט נטען עד שהוא מגיע למתח המקור, ברגע שהוא מגיע למתח המקור, ב-KVL של המעגל לא נשאר מתח לנגד, ולכן הזרם, המתח על הנגד 0 וגם הזרם 0, ואז אם אין זרם הקבל מפסיק להיטען והוא ניתן לערך שלו. אבל פה יש מקור זרם. מה קורה לקבל שניתן עם מקור זרם קבוע? מקור זרם קבוע מביא לטעינה שממשיכה וממשיכה וממשיכה והיא תמשיך כל הזמן. אז מה, המתח כל הזמן יעלה? התשובה היא כן.
מה עושה מקור זרם? נזכר בתכונה של מקור זרם. מקור זרם דואג להוציא כל הזמן זרם קבוע, תוך שהוא מתאים את המתח על עצמו לפי הצרכן. מה שהצרכן צריך הוא נותן לו. עכשיו כמובן שתשאלו אם זה עד אין סוף, מקור אידיאלי זה היה עד אין סוף, אבל מקור מעשי שיכול להעלות את המתח שלו עד ערך מסוים, אז בעצם הוא לא יוכל יותר לתת את הזרם, הוא הגיע להספק שלו, והוא לא יכול לתת יותר, ואז המקור ייפול לו המתח, ייפול לו הזרם, הוא לא יוכל יותר לתת את ה... הוא הגיע לגבולות ההספק שלו. אז כמובן בתוך הגבולות שהמקור זרם יכול לפעול כמקור זרם, המתח יעלה ויעלה לפי הפונקציה שנתי, ובעצם אין פה ואין סוף, ואין סוף הוא לא נכון. וזה המקור של השגיאה פה, היום הולכים עוד יותר אחורה, לא כל כך שמו לב הסטודנטים שזה מקור זרם ולא מקור מתח. אם כותבים את המשוואות KVL, KCL, אבל לוקחים בחשבון שיש פה מקור זרם ולא מקור מתח, לא מגיעים לטעות הזאת. אז זה כשיותר מדי רצים באוטומט, צריך לשים לב. טוב, מקווה שזה עזר לכם, ואם כן, אז יופי. ותרשמו לאתר, כי אני אענה עכשיו לתשובות לסטודנטים ששואלים כל הזמן שאלות, אז ככה תקבלו על זה הודעות.